גיורא פלג הוא איש מלא בחריזמה אישית ופעיל בהרבה זירות בחייו. קשה לדמיין שהאיש המקסים הזה מתמודד קרוב ל-20 שנה עם מחלת הנפש מניה דיפרסיה, ומאחוריו כבר 3 אשפוזים. באשפוז הראשון, לחזור לעצמי זה לקח בסביבות שנתיים. הדבר הראשון שאת מתמודדת זה עם דיכאון מאוד חזק. זה דבר ראשון. והתמודדות עם דיכאון זה התמודדות עם רצון להתאבד גם כל הזמן. במהלך הדיכאון שהיה לי, אני פשוט רציתי למות. לא מתפקד בכלל, בבית. שוכב על הספה, מסתכל על התקרה, וככה עד שלאט לאט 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 אתה מתחיל לחזור לעצמך. אם אתה חוזר לעצמך. בניגוד למה שמקובל לחשוב, השכיחות של מחלות נפש באוכלוסייה, לרבות דיכאון וחרדה, גבוהה. 20% מהאנשים יסבלו בחייהם לפחות פעם אחת מאפיזודה דיכאונית. ארגון הבריאות העולמי הכריז על דיכאון כגורם מספר 2 לנכות. יש סטיגמה כלפי מתמודדים עם בעיות נפש, עם כל מיני אמונות, דעות קדומות, שאינם נכונות, אם אנחנו בודקים את זה סטטיסטית או מחקרית. אנחנו חברה קשה. אנחנו חברה שלא יודעת לתת מקום של כבוד למתמודדים במחלות הנפש בארץ. זה מחלת נפש, היא מחלה כמו כל מחלה, יכולה לפרוץ בכל גיל, אצל כל בן אדם. אולם הנכים שנחותם נפשית ולא נראית לעין, זוכים רק לקצבת הנכות הבסיסית, ולא נהנים מהשירותים הנלווים, להם זכאים בעלי הנכויות הפיזיות. אלה הם אנשים השקופים, לא רואים שום דבר, הכל נראה בסדר, והם סובלים כאבי תופת, כאבים פיזיים בתוך הנשמה שלהם. ודווקא האנשים האלה, שכנראה בגלל שזה כל כך קרוב לנו, אנחנו מפחדים מזה, הם הופכים לחצר האחורית של המוגבלים. אנחנו הכי פחות מנגישים את החברה שלנו עבורה. לפי הנתונים של הביטוח הלאומי, 40% מהזכאים לקצבת נכות כללית קיבלו זאת לאחר שהובחנו כסובלים ממחלת נפש, בין אם פוסט-טראומה ובין אם דיכאון. כיום, קצבה של 100% נכות עומדת על סך 2,450 שקלים בלבד. הסיוע בשכר דירה מסתכם בכמה מאות שקלים. תמיכתם של בני המשפחה מהווה גורם הכרחי ביכולתם להשתקם. כשאנחנו מדברים על נטל על בני המשפחה, אז זה חלק מהנטל, זה הנטל הכלכלי, הנטל של גם של הזמן, כן, ללכת לרופא, לעמוד בבית מרקחת, ובאמת רוב האנשים מתקשים גם לעשות את זה לבד, המתמודדים בשלבים הראשונים, ואז הם מאוד זקוקים לעזרה של בני משפחה או אנשי מקצוע שילוו אותם. למשפחתו של גיורא עמדה היכולת הכלכלית לתמוך בו בשנים בהן לא היה מסוגל לתפקד בשל מחלתו. אך לא כולם ברי מזל. לאירינה יש בן שמאושפז באברבנל. היא עצמה מתמודדת עם הפרעה נפשית. אני לא יודעת מאיפה לקחת. עכשיו חודש האחרון אני הולכת לבקש נדבות. זה לא משהו נעים מאוד, אבל אני אוספת בערך ביום 50 שקל. אם 3 ימים בשבוע זה 150. לא הרבה, שם לא זורקים הרבה באמת. לפעמים זורקים פתאום הרבה, אבל בערך ככה. ונותנים אוכל, אוכל נותנים, אם אוכל אין בעיות, לא משהו טעים, אבל יש. נותנים ירקות קטנות, מלוכלכות קצת, ופירות נותנים, ככה קצת מקולקלים תמיד, וכואב בטן, אני לא, לא, אני לא אוהבת פירות, מספיק לי ירקות, לא. ככה. נה, תודה שמה שיש. אירינה, כמו עולים רבים להם אין רשת ביטחון כלכלית וחברתית, נופלת קורבן למצבה, כמעט ללא יכולת לצאת ממנו. על קו העוני היא מסתכלת מלמטה. לחיות שם בשכבת העוני כשבן אדם מקבל 2,450 שקל ומזה הוא צריך לחיות, אז הדימוי העצמי שלו נמוך והסטיגמה שלו האישית היא מאוד גבוהה על עצמו,
כי הוא בעצם מרגיש שהוא לא שווה שום דבר, המדינה לא תומכת בו בכלל. לכל קבוצה של הנכים יש את הזכויות. למשל, לעיוורים, קצבת מלווה ולכלב, נחייה ודברים קדומים. לכיסא גלגלים יש שירותים מיוחדים, קצבת ניידות ועוד כמה דברים. לאנשים שלא רואים את הנכות, אין את זה. ולכן הם מתקיימים רק על הבסיס של קצבת נכות. זה השוני. הנכים שמתמודדים עם הפרעות נפשיות נזרקים לשוליים, ונאלצים לעתים לבחור בין אוכל לתרופות בעלות של 200 עד 300 שקלים גם כשהן מסובסדות. ללא עזרה ותמיכה כלכלית של המשפחה, נכי הנפש לא מסוגלים לקיים חיים בסיסיים ובוודאי שלא להשתקם. בימים אלו מקדמים חברי הכנסת אילן גילון, דוב חנין וקרין אלהרר הצעת חוק לפי הקצבת נחות תהיה שווה לשכר המינימום. ובסך הכל מה שאנחנו רוצים לבקש כאן זה לקבוע שאם מדד העוני במדינת ישראל היום הוא 2,200 שקלים, באמת כקצבה הזאת, הוא יעלה ל-5,000 ו-5,500 שקלים, זאת צריכה להיות הרצפה. בעיניי, מדינה היא חברת ביטוח, שכל דבר שיכול לקרות לי, לא מתוך אלטרואיזם, אני אומר, אלא מתוך אלטרואגואיזם, בסדר? אני רוצה לדאוג לעצמי, אני לא רוצה שיעשו לי טובה, ואני רוצה לחיות בתוך ביטוח, שכל מה שלא יקרה לי, אני אוכל להיות מטופל הכי טוב. כרגע חתומים על ההצעה 61 חברי כנסת, נציגים מכל הסיעות, למעט הבית היהודי. לדברי חבר הכנסת גילאון, אם כולם יעמדו במילה שלהם, אז מאות אלפי נכים בישראל יוכלו להתקיים בכבוד. כרגע, עבור רבים מהם, המציאות פחות אופטימית.